בתום שודד הים שרדף אחרי פיטר פן. קפטן קוק. נכון, קפטן קוק. נכון, אני אמרתי קוק בטעות. בקבוצה הזו משחק יוסי בניון, בני. ליברפול. ליברפול, תשובה טובה. תום יענה לי על אצטדיונה הנודע של ליברפול. אנפילד. אנפילד. או-או, כוכב שביט שהתרסק על פני כוכב צדק בשנת 1994, בני. שמו, כמובן. שים שם. וזה עבר לטוב. השעון עצר, אנחנו במכרז, יש לכם המון כסף, אתם יכולים לאמר על סכומים נעים ולקנות ממני את התשובה. אפשר להגיש. להקיש סכומים של כפולות של מאות, אלפים, כמובן, אם אתם רוצים. ואנטר בסוף. ובכן, מי המציא לי יותר? 8,000 בני, הופה, איזה קרב מטורף יש פה. ואתה מצאת, או רכשת לך את התשובה, שום אחר לוי, זה היה שמו של כוכב. ידעת את זה, נכון? סתם הלכו 8,000 שקל. מה לעשות, יקירים? מחבר והילד הזה הוא הניטון. ספר הילדים הנודע. יודעת. מצוין, מצוין. בני, יש לנו זמן, והבלט, סיבוב, על רגל אחת נקרא. פירואט. פירואט, היא תשובה טובה. וואו וואו, איזה קרב. סדרת ההמשך לבועות. בנות. זה לא בנות, זה בנסון. ונגמר הזמן, ובהפרש פצפון של נקודה אחת, תום ניצח את בני עם 17,300 שקלים. ואנחנו מכפילים לו את התחום הזה ומקבלים 34,600 שקלים, ולבני אנחנו אומרים שהוא היה מתחרה אדיר, אבל לא תמיד זה מצליח. תודה רבה לך. שמע, 34,600 שקלים הוא סכום יפה מאוד, אבל אתה רוצה 100, ולכן אנחנו הולכים עכשיו לגמר הכספת. אתה תשאל 5 שאלות נכון לא נכון, בנושאים שונים. אם תענה על כולם תקבל 100,000 שקלים, אם תטעה רק בשאלה אחת, תקבל מחצית הסכום שצברת עד כאן, 17,300 שקלים. ולכן אנחנו מכריזים שהגענו לגמר כספת. הנה זה קורה. תום פיאמנטה, מתל אביב, יועץ אסטרטגי, תואר ראשון במדעי החיים ותואר שני במנהל עסקים, רוצה להרוויח מאיתנו עכשיו 100,000 שקלים. תענה נכון על 5 השאלות. הנה הראשונה שבהן. על 100,000 שקלים, האם נכון או לא נכון, תום ש... מזל אריה הוא ממזלות האדמה. לא נכון. כי? מזל אש. אתה חושב שזה מזל אש? כן. בקיצור, תשובתך הסופית היא? סופית לא נכון. לא שם? שאלה שנייה. הנרי קיסינג'ר הופיע בסדרה שושלת, נכון או לא נכון, למה אתה מחייב? כי אתה יודע? כי לא. ראית? כי לא ראית? אני שושלת. לפני זמני אני חושב. זה לא זמנך, לא. זה זמנים אחרים. השאלה אם קיסינג'ר הופיע בסדרה הזו כשחקן אורח או כדמות אחרת או בכלל לא. תראה, שם זה לא יבוא לך מהמקום הזה למעלה. מהבינו שבשמיים. כן, נו. הנרי קיסינג'ר הופיע בסדרה שושלת, כן, נכון, צופי. אה, וואלה, ככה? כן, ככה. מהמותן? משם. טוב, תוכל להחליף את זה אם תרצה אחר כך, או כל תשובה אחרת. שאלה שלישית, פירוש השם הימלאיה הוא משכן השלג. אתה יודע מה פירוש השם הימלאיה? הרי הימלאיה הידועים. השאלה אם זה משכן השלג, זה נראה הגיוני, אני יודע, כי יש שם שלג ו... זה קר. משכן השלג... זו השאלה אם זה הכינוי או שהמצאנו לך כינוי. שם פרווה מדי, אני אומר לא נכון. שם פרווה מדי? לא מספיק רוחני? לא... אז אתה אומר לא נכון. כן, לא נכון. נחמד, זה דווקא... אני אוהב את הטיעון הזה. אז אני אעבור איתך הלאה. השאלה הבאה. הקיבוץ שבו חי ועבד גיא דמק, שעלה לארץ בפעם הראשונה, הוא בית השיטה. אתה יודע שהוא פעם הוא עלה לארץ, הוא עבד, הוא חזר, אבל אז עוד אף אחד לא הכיר אותו, והוא לא היה לו כסף. הוא היה בקיבוץ, זה כל אחד יודע, אבל האם זה היה בית השיטה, כן או לא?
תשמע, ואת השאלה, אז אף תשמע, זה דווקא הגיוני לטעות בשאלה כזו, כי זו שאלה שהיא לא ככה, אתה יודע, common knowledge. נו, מה אתה אומר? כן, לא, אני תלך על נכון. תלך על נכון? אתה חיובי היום, הולך על נכון בדרך כלל. כן. טוב, בוא נגיע לשאלה החמישית, ואז תוכל לתקן את אחת התשובות שלך. פצצת האטום שהוטלה על העיר הירושימה כונתה איש שמן. אם לא החלפתם את הירושימה נגסקי, כן, נכון. אם לא החלפנו, אני יודע מה עשינו. אני עושה דיסקליימר, אבל כן. אתה עושה דיסקליימר, אבל כן? אני אומר נכון. אתה אומר כן? איש שמן, כן. אתה יודע, זה קרה את הדברים בהיסטוריה? כן, כן. תתפלא מאוד אם לא. תתפלא מאוד אם לא? בסדר. סגרנו לך את זה. עכשיו, אני מראה לך את כל התשובות שלך. הוא מפציר בך לבחון אותם היטב היטב. אני לא מפציר בך לשנות אותם חלילה, אבל גם לא לשנות אותם חלילה, אלא להתייחס אליהם ברצינות, כי 100,000 שקל מונחים על כף המאזניים. אני מניח שאת חלקם פתרת נכון? אני לא יודע. האם אתה נשאר עם זה או משנה משהו? מזל אריה באדמה, קיסינג'ר כן בשושלת. אריה לא באדמה, קיסינג'ר שושלת. כן. לא נכון, כן נכון, כן נכון. אני נשאר. אתה נשאר? מה כל? סופי, בסדר. חתום. אבוד לך, יותר לי אפשר לשנות. נכון, אתה מת לצאת עכשיו להסתת פרסומות? ולחכות עוד כמה דקות לתוצאה? כן. יפה, אם אתה כל כך רוצה נצא להסקת פרסומות ואחריה מיד נגלה הצלחת לקחת מאיתנו 100,000 שקלים עם לאו, להתראות מאז. משחקים כל הזמן, באתר קשת. כאשר נפרדנו מכם לפני הפרסומות היינו בשלב שבו תום דבק בעמדותיו ונשאר עם התשובות, מה שמותיר לנו עכשיו. הוא מכריח אותנו בעצם לבדוק את תשובותיו אחת לאחת. מזל אריה, נפתח בזה, לפי הסדר. אמרת שהוא לא ממזלות האדמה, בוא נראה אם צדקת. כן, זה ממזלות האש, נכון? כך אמר. עוד לא נולדת כאשר הסדרה שושלת שודרה בטלוויזיה ואין לך שמץ של מושג אם קיסינג'ר הופיע בה או לא, ועכשיו תלמד לפי התשובה, לפי הצבע, אם כן או לא. כן. בשביל קצת למתוח אותך, אנחנו נקפוץ לשאלה סתמית, כמו למשל הקיבוץ של גיא דמק, כי שם גם ניחשת ואמרת שהוא באמת עבד בבית השיטה. האם צדקת? כן. טוב, 3/5 מהעבודה נעשו. עכשיו, כאשר שאלתי אותך על פצצת האטום שהוטלה על הירושימה, אמרת, אם לא החלפתם, התכוונת החלפתם בין הירושימה לנגסקי, נכון? אז אם לא החלפנו, עכשיו בוא נראה אם החלפנו או לא. האם החלפנו? לא הייתם עושים לי את זה. נגסקי. נכון. ילד קטן הייתה על הירושימה, כמה שזה נשמע נורא ומלבחינה סימבולית, והאיש השמן הוטלה על נגסקי. ופירוש השם הימלאיה הוא לא משכן השלג, אלא תזכירו לי, וכמובן, סליחה, למה אני סותר את עצמי? ברור שהוא משכן השלג, ולא משהו אחר שחשבת. אתה רואה, אמרת שזה סתמי מדי? לפעמים גם הימלאים יכולים להיות סתמיים. אבל, שמע, אתה יוצא הביתה עם סכום נאה של 17,300 שקלים, עבור עבודה של שעתיים בתור יועץ ארגוני. תאמין לי, לא היית מרוויח את הסכום הזה בתור יועץ ארגוני בשעתיים. תודה רבה לך, תום. היית מתמודד מצוין. עד כאן הכספת לערב. אם גם אתם רוצים להתחרות באולפן, או להיות בכספת מהבית, תרצו לאתר האינטרנט של קשת, תרשמו, ונהיה כאן בתוכנית הבאה, ועד אז, ערב טוב, ולהתראות.